למרות ההפגנות והדיונים בוועדות הכספים ופגישה עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, הודיע היום מנכ״ל חברת טבע כי אין בכוונתו לשנות את התוכניות וש-1750 איש מעובדי החברה בישראל יפוטרו. בעקבות כך בהסתדרות מודיעים הערב על קמפיין אישי נגד הדירקטורים בחברה הראשונה. היא המנכ״לית של בנק לאומי לשעבר גליה מאור, שמכהנת כדירקטורית בטבע. מחר צפויה להתקיים גם הפגנה מול ביתה. אנחנו רוצים לומר שלום לכתבת הכלכלית של ישראל היום, דניאל רוט אבנרי. שלום, לילה טובה. שלום, ערב טוב. אז לאן מתפתח כל הסיפור הזה? כי נדמה שכנראה אין הרבה מה לעשות. קודם כל, סיכמת ממש מצוין את הכל, בואו רק נרחיב ברשותך על זה. כן. באמת, 1,100 עובדים שעובדים כרגע במפעל בירושלים, עתידים למצוא את מקומם מחוץ לשוק העבודה. קר שולץ באמת אומר לנתניהו, תשמע, אני מבין, זה חשוב, אבל העובדים האלה ילכו הביתה. אנחנו צריכים לייעל את החברה, בהחלט. אנחנו צריכים לייעל את החברה, אנחנו צריכים לדאוג שהיא תהיה עם הראש מעל המים, אחרת פשוט השתלטו עליה. אנחנו רק נזכיר שנתניהו הגיע לפגישה הזאת ביחד עם כחלון וביחד עם אלי כהן, שר הכלכלה ושר האוצר, בשביל למעשה לשכנע את שולץ להעביר את הפיטורים האלה למפעל אחר, למקום אחר, לא לגבולות מדינת ישראל, אבל בזה הוא לא הצליח. שולץ הוא בן אדם כמובן מאוד מנומס, והוא לא רוצה לפגוע בנתניהו, הוא לא רוצה לפגוע בשרים, הוא לא רוצה לפגוע בעובדים, אז הוא אומר לו שהוא מוכן לשתף פעולה באופן מלא עם צוות שהוקם איתם משרד ראש הממשלה, לסייע לעובדים ככה למצוא את עצמם לאחר שיפוטרו. אבל באותה נשימה מבהיר, יהיו פיטורים, זה לא יעזור. יהיו פיטורים, זה בוודאות, זה לא יעזור. אנחנו רק נספר שהתהליך הזה לא קורה באופן מיידי, כלומר זה יהיה באופן הדרגתי עד סוף שנת 2019, ככה שיש, זה עצוב וקשה, ויש טיפה זמן להתרגל. מה העובדים עוד יכולים לעשות מלבד להתבצר, לצאת לרחובות, לסגור צמתים? האם נגיד קמפיין ישירות על ראשם של הדירקטורים יכול באמת לעזור? אז באמת מחר בבוקר, אמרת יפה, מחר בבוקר מתחילים עם גליה מאור בביתה ברמת גן, בשבע בבוקר הולכים להעיר אותה באמת עם דרבוקות ועם זמבורות, ככה אמרו לי אנשים מוועדי העובדים, כי היא דירקטורית בחברה משנת 2012, היא אחת מתוך 4 דירקטורים ישראלים בטבע. הם הולכים עכשיו ישירות על הראשים, זה לא הלך עם נתניהו, אוקיי? הוא ניסה לעזור, ניסה לסייע, לא הצליח, הולכים עכשיו באופן פרסונלי לכל אחד מהדירקטורים הביתה, זה כבר נהיה ממש אישי, זה כבר נהיה ממש פוגעני, זה כבר משהו שהוא טיפה מאיים שמגיעים אליך הביתה, זה כבר לא בגבולות הפוליטיקלי קורקט. השאלה אם זה יכול להשפיע על משהו. תראה, השביתו את המשק ביום ראשון, אני מזכירה לך, גם אני וגם אתה, כנראה לא הגענו לכל מיני מקומות שרצינו להגיע, אנשים נאלצו לוותר על טיפולים רפואיים, לוותר על דברים מאוד מאוד חשובים בסדר יומם, זה לא עזר. אולי פרסונלית זה כן יצליח להפעיל איזשהו לחץ, לא כל כך ברור, כרגע יש איזושהי ממש היסטריה מטעם כל עובדי החברה. ברמיזה עתידית, אחרי שבעבר נתנו להם חופש ביטוי מוחלט בכל מה שקשור למיסוי, ברמיזה עתידית, האם סנקציות של מדינת ישראל יבריחו את טבע מישראל לחלוטין, או שאולי יחזירו את טבע למקום הטבעי שלו, זה באמת להשקיע בפריפריה. תראה, אני לא יודעת, אבל אני יכולה להגיד לך שאתה ממש מרים לי להנחתה לוועדת הכספים שהייתה הבוקר, קיימה הבוקר דיון דחוף. יושב ראש ועדת הכספים, חבר הכנסת משה גפני, אמר, ואני מצטטת, ככל שהנהלת החברה תשתף פעולה, תתמצם את מספר המפוטרים ותחזק את הפעילות בחברה, ועדת הכספים תפעל להגדיל את ההטבות שנתנו לה. מנגד הוא מכניס איום קטן ואומר שאם החברה לא תשתף פעולה, אנחנו נתחיל לדבר על כל מה שהיא קיבלה. טוב, זה ילווה אותנו עוד בימים הקרובים. תודה רבה לך, דניאל. תודה רבה לך, נועם.